מכאן אני קוראת באמת לכל מי שתפקידו בשטח, בממשלת ישראל, השרים, בראש המועצה שלנו, לראש הממשלה. אנחנו רוצים לגור פה כמו יהודים גאים, זקופי קומה, להרגיש גאווה שאנחנו גרים בארץ ישראל. אנחנו רוצים, הקרבנו פה קורבן מאוד מאוד גדול, אנחנו רוצים שבתמורה לקורבן הזה, אין תמורה לקורבן הזה, אבל אנחנו רוצים להרגיש שמהצד השני מרגישים שמגיע לנו בית, מגיע לנו להיות פה מאושרים, להיות פה מוסדרים, לא להילחם על כל פיסת קרקע, לא להרגיש שאנחנו גנבים בשטח, כי אנחנו לא. כן, לא רק שר הביטחון ליברמן אומר שהתגובה לרצח הרב רזיאל שבח, השם ייקום דמו, צריכה להיות אישור והסדרה של חוות גלעד ועוד בנייה ופיתוח. האם דבר כזה יכול לקרות? אני אגיד את הדברים הבאים. אני מאוד מזדהה עם הכאב של האלמנה, ראיתי אותה ובאמת בא לבכות. אבל צריך לומר את האמת. התגובה הציונית העולמת, ויסלח לי חברי יוסי דגן, ראש המועצה שיושב שם ליד האלמנה ואני חבר שלו, זה לא בנייה של עוד 100 בתים וגם לא להסדיר את החשמל וכל מיני כאלה. זה צריך להיות, אבל זה צריך להיות כי זה מובן מאליו. תגובה ציונית הולמת זה להתחיל עם מדיניות החיסולים. יש להם מדיניות, חיסולים ממוקדים. בינתיים לא יודעים את מי לחסל, הם לא מצאו את הראש. יש הרבה מאוד מי לחסל בשכם, הרבה מאוד. את כל שכם מבחינתך. לא יודע שכם, כל שכם, אבל יש שם הרבה מאוד. להשתלט על מסגדים שמהם יוצאת ההסתה, על בתי ספר. מה שצריך לגלח, צריך לגלח. הוא לא אמר לגלח, הוא אמר לפגוע לשטח. איפה שצריך לשטח, צריך לשטח. וכן, במסגד שיש בו הסתה, למה שנכנסו לישיבת עוד יוסף חי, תפסו את הישיבה, כי אמרו, צייצו שם נגד חיילים. למה נותנים למסגדים האלה לפעול? למה נותנים להם להסית? כן, שימון. טוב, קודם כל, אני קצת חולק על איתמר, אני חושב, שאלת שאלה טובה. האם בקבוד פיקוד צריך לבנות? אם אישרו חשמל עירית, אז תעשו כבר את המקום הזה. הם שילמו מספיק דם, האנשים העיקריים האלה, די מספיק. עכשיו, הרי אנשים... היא קרויה על שם מישהו שנרצח. נכון, גלעד זהר, בדיוק, כן, היה הקב"ט שלו, מועצה אזורית שומרון. עכשיו, צריך להבין, הם עשו את הפיגוע הזה במיוחד במקום הזה, כי רוצים אותם להעיף מפה. כמו שרוצים להעיף את כל היהודים מאזור המזרח התיכון וארץ ישראל. אז קודם כל, איתמר, אל תקל בראש בעניין של הסדרת המקום. צריך להסדיר את המקום, אל תקל בזה ראש. כשדם יהודי נשפך כמיים, התגובה היא לא עוד בית. התגובה היא להרוג את המחבלים האלה. בוא נסגור על גם וגם? לא גם וגם. בוא נסגור על גם וגם. לא גם וגם. ארי, אני צריכה את הקול שלך. מה, אני אגיד את הפרוטוקציה, שמה, אני ביקפתי להרוס את קריית ארבע אחרי שברוך גולדשטיין עשה את מה שהוא עשה? הקשר. מה הקשר? קשר. לא, בסדר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו. מדינה לא פועלת ככה שאם הורגים בן אדם בונים יישוב. ככה לא פועלת מדינה. מדינה גם לא פועלת שהיא מיישבת, וזה אני מאשים את גלילי ואת כל החברים, מ-69 שהיא מיישבת אזרחים בשטח כבוש, משוחרר, לא משנה, בשטח שהוא לא שלה. אבל כבר עברנו את זה, וזאת הציונות. זה מה שמדינה עושה. 1881, אני אומר לכם, גם אם יהיה פה שלום וסיסו ושמחו, תמיד יבוא איזה ערבים שבריה ויהרוג יהודי. זה הכל. ולכבוש עוד, ולפנות עוד, ולהקים עוד. מה אתה מציע לעשות? אנחנו עושים להם מספיק, תדע לך. מה עושים להם? בזמן לא היו, מה עושים להם? נותנים להם אוניברסיטה, נותנים להם תנאים, נותנים להם הרבה תנאים טובים. זה נכון, אתה צודק. אמרתי לה שלא יבנה להם אוניברסיטה. לא, כן. אני אוהבת, הם יושבים השניים האלה, הם באמת מאוד מתאימים, לשניים הפתרונות שלהם לא ישימים בשום עולם ריאלי. פה זה הצד היוסי. אני באמת חושבת שלא צריך לקשור דבר אחד במשנהו. הבנייה צריכה להתקיים וצריכה להתרחב וצריכה להתפשט במנותק ממקרה הרצח, היא צריכה לקרות. אז נכון, עכשיו בגלל... נכון, אז עכשיו זה התחיל בחשמל, מישהו היה צריך להירצח בשביל זה. שישרו את היישוב. אני מאוד מקווה, גם שר הביטחון... צריך עוד מישהו להירצח כדי שישרו את היישוב, מה זה חכם?